feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. בכנס של מקור ראשון והמכון הישראלי לדמוקרטיה, למה אתה צוחק? הכנס של מקור ראשון והמכון הישראלי לדמוקרטיה, חדשה, פרקליט המדינה שי ניצן תקף, ישראל אינה מדינה מושחתת, אבל יש בעיה של שחיתות. בהסכמי עד המדינה בהם מסכינן, הוא דיבר, בעת האחרונה נדרשת הסכמת היועמ"ש, לעולם לא נאמר לעד מדינה לשקר כדי להפליל אדם אחר, לא שיקולים זרים, פוליטיים מנחים אותנו, לא אחת המלאכה נעשית מול רוח נגדי, הסכמי עד מדינה מביאים תועלת ציבורית גדולה וכולי וכולי וכולי. הבנת למה אני צוחק? רגע, לא, אבל אני שואל, תראו, אני היום בבוקר, פויר, ראיינתי את פרופסור אביעד הכהן, שהוא ביקש את רשימת עדי המדינה. למה רק אני, מר ניצן, זוכר משפט נמרודי, חמישה עדי מדינה, ששופט כיסח וזרק אותה מכל המדרגות, שלא מדבר על פריניין וכולי, ופרשות אחרות, גם של פשע מאורגן, מוסלי ואחרים. למה הם לא נותנים לנו את הרשימה הזו? נראה באמת מה הרבה... זה שצריך לתת את הרשימה ושהכל יהיה שקור וכל הרשימות וכל... ברור וכל הפרוטוקולים... אתה אוהב את המדינה. הכל טוב. לא, אני לא אוהב את המדינה. את המדינה לפעמים זה הכרח בא לגוני. אתם מצחיקים שם, אתם אומרים, ניצן תוקף. זה מי שהוא מתגונן. מי שתוקף את המערכת... פויר, הוא מתגונן בצדק? מי? אתה מבין מה קורה פה? תראה. תראה, אתה קצת פספסת, בוא נאפשר. אם יש נכון לשבירות שצריכות את עדי מדינה, אין דרך להפריע. פויר, מי שמושחץ, המערכת שבשמה שי ניצן מדבר, שנייה, הוא מדבר, אני הקשבתי לך, הוא מדבר על זה שהם לא יגרמו לעדי מדינה לשקר, וזה נחמד. רק שיש בעיה ששופטים משקרים. איפה הוא נמצא? מני נפתלי, מני נפתלי קיבל הסכם של עד מדינה. מה הסכם? השופטת גרסטל. אבל לא קשור ל... מה קשור? אני אגיד לכם מה זה קשור. אני אמכר אותך, שימון. תן לי למכר את שימון. מי שמגן על ידי מדינה ואומר שהוא לא ישחית את המערכת, שידבר קודם כל מה קורה אצלו בבית, כי זו מערכת רקובה ומושחתת ומושחתת. ריקלין, קודם כל זה שאתה לבוש כמו עורך דין לא אומר שצריך לקחת ברצינות את הדברים שאתה אומר. ואתה, במקום, אתה יודע, כשאנשים אומרים לי מושחת, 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 גם על נתניהו אני מתחיל לשאול ולשים סימני שאלה. אתה מרוצה מהמערכת? רגע, תראו לי ראיות, תראו לי הוכחות. אני אומר דבר מאוד ברור, לקחת את כל מערכת המשפט, שיש בה כשלים זה ברור, כי בכל מערכת יש כשלים. ולהציג אותה מושחתת, יש שני סוגים של אנשים שעושים את זה. אנרכיסטים או עבריינים. יריב, אני יכולה לבנות לדעתי גשר בינך לבין שמעון, לבין פרקליט המדינה שי ניצן, ועדיין לצאת יותר צודקת מכולם. פרקליט המדינה, האמת היא שלעולם לא נאמר לעד מדינה לשקר כדי להפליל אדם אחר. לא צריך להגיד לו לשקר, מספיק להכניס אותו למעצר, ואחרי זה לעוד הארכת מעצר למשך שבועיים. המדינה באמת לא צריכה להגיד תשקר כדי להפליל, אבל המדינה יכולה להביא אותו למעצר, ואחרי זה עוד הארכת מעצר ועוד הארכת מעצר, ולא צריך להגיד לשקר. אבל המדינה יודעת שהרבה פעמים העד מדינה באמת נשבע ומפתיע דברים שאין לו, אולי זה קרה עם מיגי גנור וזה, ולאט לאט... אבל לא מפריע לך, אני אשאל אותך שאלה, אני חושב שאלת שאלה באמת מבוססת על עובדות. מיגי גנור שאלים עשרות מיליוני שקלים, רגע. לכאורה, אתה יודע. לא, לא, לא לכאורה. אוקיי, לכאורה, אבל הסכם את המדינה שלו בעצם, הוא צחוק מעבודה, כי הוא מקבל שנת מאסר ו10 מיליון שקל קנס. השאלה את מי הוא מביא. אם הוא יביא תותחים כבדים, הוא היה אמור להביא את ה... את מפקד חיל הים לשעבר ואחרים. עכשיו, מה השאלה שלנו פה? הנושא הזה של עדי מדינה, במיוחד בתיק נתניהו, נדמה שהוא הופך לאינפלציוני. ומתי עד מדינה הופך לאינפלציוני? שאין לך ראיות קשות, ואתה מסתמך, סיפור שזה יספר. אבל אתה יודע שבמעברים אין פה ראיות. נכון, ולכן הוא... אז אולי אין כזה פייר. פייר, אז אולי אין כלום. זה העניין. אולי, שנייה יריב, לא אמרת משפט. אולי מכיוון ש100 מיליון שקל משקיעים על חקירות ועוד לא מצאו ראיה, אז יכול להיות שבגלל זה מביאים כל כך עדי מדינה, כי יכול להיות שנתניהו לא מושחת. קודם כל יש ראיות, רגע, שנייה, יש הקלטות בתיק 2000. רגע, אני רוצה לראות לכם משהו. בבקשה, אני מזמין את נוסבאום, בבקשה. נוסבאום, בוא. ניר חפץ, יאומת עם ראש הממשלה במסגרת החקירה הזאת?
הערכה היא נכון לעכשיו שלא. חוקרי המשטרה לא ירצו לאמת את חפץ עם בנימין נתניהו, כי באמות מן הסוג הזה הציפייה היא שחשוד יישבר ויודה. במקרה הזה בנימין נתניהו לא יישבר. אין איש לא צופה מצב כזה, להפך הוא יכול רק להחליש את עד המדינה ניר חפץ. הבנתם? הוא יכול להחליש, אז לא עושים את הדבר הזה בגלל שניר חפץ הוא ידוע מאז ומעולם כבן אדם שהוא חזק על הכפופים לו ומתרפס אליו. אז איך עודים איתו על המדינה? אנחנו בסוף השידור יוצאים מכאן מהאולפן לרחוב, נכון? אנחנו רוצים להיות בטוחים ברחוב. איך אתם חושבים שמתמודדת המשטרה עם עבריינים, עם פושעים? היא נותנת קפה, היא מרחמת, היא נחמדה, ככה מתמודדים. תגיד לי, מה ניר חפץ השם? רגע, למה רגע אותו? שנייה, הרי אתה מפספס פה את הנקודה כל הזמן. סליחה, במה ניר חפץ? הוא חשוד. אולי לא יודע במה הוא אשם. אני אראה לכם, תראה לכם. הוא חשוד בתיווך לשוחד. יפה, במה הוא אשם? חשוד, הוא לא אשם. בתיווך לשוחד בין אלוביץ' לבין נתניהו, זה הסיפור. יריב, יכול להיות שזה, יכול להיות שלא. יריב, כל עדי המדינה האלה, כל הסיפורים שלהם, התגלו כעור ופרח, הם לא לקחו שום דבר. זה שאתה אומר שיש הקלטות, אתה יודע שגם צילומים, שנה וחצי, האם זה לא מטריד אותך שעם כל הסיפורים האלה עוד אין כלום? אבל אם זה לא יכול, זה לא מטריד אותך. הרי יהיה לנו, אני אגיד לך, אני אגיד לכם דבר כזה, אני עוקב אחרי המערכת, יש בה הרבה כשלים, היא זקוקה לטיפול עומק, היא צריכה ועדת חקירה, ואנחנו נסיים את הנושא הזה, יהיה לנו עוד שנה שלמה, נדבר על זה.